שזה יותר טוב מזה. אתה גם מסוגל לתפוס שאין הבדל ביניהם. נכון. אבל אתה לא מסוגל לתפוס, זה סגור לנו. כן. עכשיו, מה השאלת המפתח שלך תמיד? אתה אומר, מה אתה תמיד שואל? אתה אומר, כשאני תופס שזה שווה לזה, אני לא מצליח לתפקד במקום שאומר שזה יותר טוב מזה. נכון, זאת שאלת השאלה שלך. נכון? אנחנו מסכימים? כן, כן. יפה. זאת אומרת, שאיך אתה תופס אחדות? אתה מבחינתך, אחדות פירושה להגיד זה שווה לזה. אתה אומר, אז אם אני אומר זה שווה לזה, אז אני לא מסתדר בעולם של הטוב והרע, אז אני לא יכול לקבל החלטות, אני לא יודע מה לעשות, אני לא זה, נכון? כן. וזה אומר שלא הבנת מה אני מתכוון אחדות. אחדות פירושו, לא שאין הבדל בין זה לזה. להגיד שאין הבדל בין זה לזה, זה צורה מוגדרת. זה אחדות מוגדרת. האחדות שאני מדבר עליה זה משהו אחר. זה אומר שאין הבדל בין לומר שזה שווה לזה, לבין לומר שזה טוב מזה, לבין לומר שזה טוב מזה. ואת זה אתה לא יכול לתפוס. וזה נקרא אחדות. תבין אותי? אם תצליח לתפוס, אם אתה תצליח להבין שלהגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, זה נקרא אחדות, אם את זה תצליח להבין, לא תהיה לך את השאלה אם אני אומר שזה אחדות, אז איך אני אגיד זה טוב מזה? כי אין הבדל ביניהם. תבין אותי? אתה שמעת טריליון פעמים את המושג אחדות לפני שהכרת אותי. אמרו לך, מה זה אחדות? אחד. אין הבדל בין זה לזה. אז אתה אומר, אם אין הבדל, אז איך אני מחליט? איך אני עושה? איך אני חי? איך אני פועל? מי פועל? למה פועל? איך זה? אני מסביר לך שהשאלה נכונה, ולכן זה מראה שזה לא במוחלט. עכשיו, אחדות אמיתית זה אומר שלא שאין הבדל בין זה לזה, שגם את זה אנשים קשה להם להבין, מה, אין הבדל בין חי למת? איך אמרת כזה דבר? אבל גם זה לא אחדות. מישהו שחושב שאין הבדל בין חי למת, הוא לא באחדות. כי אם אין הבדל בין חי למת, אז למה שאני אוכל בבוקר, לדוגמה? אחדות אמיתית זה שאין הבדל בין חי למת, כאילו, אחדות אמיתית... כאילו חי יותר טוב ממת, וכאילו יש הכל. לא, לא, לא. אחדות אמיתית זה כוונה שאין הבדל בין חי ומת שווה, מת יותר טוב, חי יותר טוב. אוקיי, הבנתי. אין הבדל בין... אין הבדל בין הדברים. כאילו שזה שווה לזה, שווה לזה, שווה לזה. ואם הבנת את זה, עכשיו איזה שאלה יש לך? מי קם בבוקר? ההוא שאומר, זה לא טוב טוב מזה. אתה אומר, רגע, אבל זה לא אחד. לא, זה כן אחד. כאמרנו, אין הבדל. תבין את הנקודה. תסביר לי. לא, אני רוצה שתסביר. אם בן אדם מבין שאין הבדל בין חי למת. זה גם חי יותר טוב ממת, ומת יותר טוב מחי, אבל גם אין הבדל ביניהם. זאת אומרת, שלושת הדעות הן שוות. בדיוק. אם הוא לא מבין את זה, אז... אז יש לו שאלות. כי אז או שזה רק נפרדות, או שזה רק אחדות, אבל זה לא הכל ביחד. יפה. ואז יש לו את הקונפליקט, שהוא שואל אותי מימי הביניים. אם אני מבין שזה אחד, למה שאני אוכל בבוקר? זה שאלה אחרת. אבל זהו, אז למה לא הסברת לי כאילו זה? זה פחור ומבין את התירה שגם אתה הסברתי מה זה הישוב. יכול להיות, אני אקשיב. פשוט, לא היית מפלילו, רק פשוט, ואני אגלה לך סוד, גם אתה תשאל לי את השאלה הזאת, גם עוד פעם. לא, עכשיו אני, ירד לי הסימון מאוד יפה. כי אם כאן סתומה, אני אומר, מה ההבדל בין זה לבין זה, נכון? אז פעם, זה יותר טוב מזה. פעם אחת. או שזה יותר טוב מזה, פעם אחת. יתרון חיסרון. וזה שווה. אז אם אני כאילו, וכמו שדיברנו מקודם, אתה אומר, כמו שהוא אמר, אולי גם צד שני, אמרת, הוא רק אומר, אבל אם אני יודע להסביר למה זה יותר טוב מזה, רק אני יודע להסביר למה זה יותר טוב מזה, רק אני יודע להסביר למה זה וזה שווים, והכל בו זמנית. וכאילו, ואני מצליח כאילו להבין, אז באיזשהו... בו זמנית. אני כאילו רואה בו זמנית, אז אני רואה שבאיזשהו מקום סנגרתי על עצמי את כל התמונה. עכשיו אתה לא יכול לשאול שום שאלה. נכון, עכשיו. או במילים אחרות, עכשיו אתה יכול לשאול כל שאלה. בסדר, אבל עכשיו... זה עדיין, אתה בא אחד. אבל עכשיו זה כאילו יושב. אני רוצה להסביר עוד דבר. אם אתה יכול להסביר שזה יותר טוב מזה, אתה יכול להסביר גם שזה... בוא נדבר על המעבר המזגן. אם אתה יכול להסביר שמזגן יותר טוב מהאוורר, ואתה יכול להסביר שמאוורר יותר טוב מזגן, אתה יכול להסביר שהם שווה, זה עדיין... זה הגדרה עדיין לא מדויקת. אני רוצה להסביר יותר טוב את הנקודה. אתה צריך להגיע למצב שאתה יכול להסביר שנייה למה מזגן יותר טוב ומאוורר, להסביר. אנחנו מסכימים שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות? יפה. תתרכזו טוב טוב. כשאני אומר להסביר שמזגן יותר טוב ומאוורר, ומאוורר יותר טוב ממזגן, אני לא מתכוון לומר שאתה מבין למה בזה יש יתרון וחסרון ובזה יש יתרון וחסרון. אני לא מתכוון לזה. לא, לא. מתקבל למשהו אחר, אני מתקבל שאתה מסביר למה מזגן יותר טוב מאוורר, מסיבות מסוימות,
שהן טובות, ואחר כך אתה, ואז במילה זה אומר שהמברב יש לו טבעות, כי יש לו... כן. ואחר כך אתה מסביר למה הסיבות הטובות האלה, למה הן רעות. לא שאתה אומר בזה יש יתרון ובזה יש יתרון. שאתה אומר, היתרון שבזה הוא בכלל חיסרון. והחיסרון שבזה הוא בכלל יתרון. הבנת? למה, למה? כי יש בעיה שאומר, נגיד לדוגמה, קחו דוגמה, נגיד איזה כוס הזו, בסדר? כוס, חצי כוס מלאה, חצי כוס רכה. עכשיו יהיה חצי. אבל תראה, בוא נגיד שזה, יש לנו שלוש מערכות יחסים. זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה, וזה שווה, נכון? ואופציה שזה נבדל בין האופציה, עושה את הגן. מה בן אדם יגיד? הוא יגיד, יש יתרון בזה שזה ריק, יש יתרון בזה שזה מלא. נכון. ואתה יכול להגיד שאין הבדל. עכשיו, אני אומר שכשאתה אומר זה יותר טוב מזה, וזה יותר טוב מזה, עכשיו אם יש לך מה טוב בזה, ברק, אתה תמצא לי הסברים. כן, שזה יותר קל שבא ידעת זה, סתם. מה טוב במלא, אתה תמצא לי הסברים. אני אבל רוצה שאתה תגיע למצב שאני אומר לך מה טוב ברק, אתה מוצא לי הסברים, ואז שאני אומר לך, אחר כך, מה, למה זה יותר טוב, המלא, אתה בעצם, אתה כאילו לוקח את היתרונות, את אותם יתרונות שיש ברק, את אותם יתרונות, תסביר לי למה יש במלא, את אותם יתרונות, לא יתרונות אחרים, אל תגיד לי, כן, תראה, פה יש את הצד הזה, לא, תסביר לי למה כל מה שיש פה, היתרונות שפה נמצאים פה. היתרונות. היתרונות, וגם ההיפוך. נכון. אני כאילו אומר שאת אותו יתרון. דוגמה, כאילו, משהו אחר. נגיד, אתה תיקח את האבטיח... בוא ניקח בן אדם חולה, בוא ניקח בן אדם חולה. כן. אני לא מבין מה הקשר בין זה... רגע, רגע, אני לא, רגע. לא תמיתי, הכוונה... אין קשר, אתה נתוק פה על הבנה נרחבת. אני קשה לי להתמודד עם בן אדם שאומר אין קשר. לא, סליחה. אני נראה לי שאין קשר. נראה לך שאין קשר גם, קשה לי להתמודד איתך. אתה שואל אם יש קשר או שנראה לך שאין קשר? האם יש קשר? יפה, אז התשובה היא שיש קשר. אני טוען שאם אתה תברר את האמת עד הסוף, אתה תראה ששום דבר לא מחויב, ואז בעצם זה אומר שכל דבר אתה יכול להסביר אותו לשני צדדים. אני מבין מה שאתה אומר. זה כאילו שאתה עושה עם הסוגר. לא, אבל עדיין יש דברים שאתה לא התעסקת בהם, ועדיין צריך להפעיל את הסבל בשביל. מה זה קשור? לא יודע. שנייה. בוא נקרא בן אדם חולה. כן. זה טוב להיות חולה? רע? לא. הרוב האנשים יגידו שזה רע? כן. למה זה רע? כי זה לא מקדם את החיים. ואז אתה פחות מאושר, ואז אתה בסוף פחות מאושר. זאת אומרת שבן אדם שאומר שלהיות חולה זה רע, הוא מסביר את זה מהצד שלהיות חולה זה פחות מאושר. עכשיו, אני רוצה שתסביר לי למה להיות חולה זה עושה אותך יותר מאושר. כן, כי אתה חולה, אתה מעריך את החיים, אתה מעריך... לא, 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 כי אתה אחר כך מעריך את החיים. למה בחולי עצמו אתה יותר מאושר? יש הסברים. למה גם אתה יכול לעצוב חלקת אתה יותר מאושר? שנייה. בוא נתקע. אתה לא יודע למה. אני יכול לתת הסברים. אם היית מסתכל על הכל מבחוץ, והיית רואה את ההיפוך של כל דבר, אז מה הבעיה? הדבר הכי רע בעולם, אתה יכול להסביר למה הוא טוב. אתה מבין? כאילו מה שאני בא להגיד, הבן אדם יש לו בראש מערכת של טוב ורע. עכשיו, באותה מערכת של טוב ורע, יש לך כאילו, זה טוב, זה טוב, זה רע. עכשיו אתה מסתכל על משהו, אתה אומר, במשהו הזה יש יתרונות וחסרונות, במשהו הזה יש יתרונות וחסרונות, אבל זה לפי המערכת של הטוב והרע. עכשיו, זה לא מספיק טוב. זאת אומרת להגיד, כאילו אם יש לך מערכת של טוב ורע קבועה, ולפיה אתה אומר, בזה יש יתרונות וחסרונות, ובזה יש יתרונות וחסרונות, לא, לא, אז זה לא מה שהתכוונתי שאתה אומר שזה גדול, שזה טוב מזה. אני רוצה לומר שאתה תגיד, יש לי מערכת של טוב ורע, ולפי זה יותר טוב, ועכשיו אתה הופך את מערכת הטוב והרע שלך, ולפי זה יותר טוב. יכול להראות את דוגמה על הבנים והחולה? בוא תיקח דבר שהוא הכי רע בעולם, נגיד. חי מת. מה? חי מת. חי מת, לסבול כל החיים. אבל אם לסבול... דוגמה, דוגמה, זה מה יכול להיות טוב בזה? זה המקסימום רע הקיים, נכון? נכון? אתה יכול להתרגל בזה החיים שלו, זה מה יש. תקשיב, תקשיב. מה הדבר הכי רע שיכול להיות? מה הדבר שיש בו הכי הרבה חיסרון? לסבול כל החיים. יפה. עכשיו, זה נכון. עכשיו, אתה אומר, עכשיו אם אני אגיד לך, אז תגיד לי כן, אבל אני יכול למצוא משהו טוב גם בסבל. לא, אתה תרגל. רגע, שנייה. שנייה, כל אני רוצה להסביר את הקל חשיבה. עכשיו, יש לנו סבל מול תענוג. עכשיו, מה אמרתי? אמרתי שאתה צריך להבין למה סבל יותר טוב, למה תענוג יותר טוב, ולמה הם שווים ואת הכל בו זמנית. עכשיו אני רוצה לחדד. יבוא בן אדם ויגיד, אני יכול להסביר לך מה היתרונות שבסבל, אני יכול להסביר לך מה היתרונות שבתענוג, ואני יכול להסביר לך למה הם שווים. כן. וזה לא מספיק טוב.
כשאתה מסביר לי מה היתרונות שבסבל, ומה היתרונות שבתענוג, זה לא מספיק טוב. בתענוג, אני רוצה שתסביר לי למה היתרונות שבסבל נמצאים בתענוג, והיתרונות שבתענוג נמצאים בסבל. כי בלי... כי... ואז הם יהיו שנים. השנייה, בוא נראה לי מבנת. תבנת. זאת אומרת, כי אם אתה בתענוג, אתה לא בתענוג 100%, כי יש פה קצת סבל. בגלל הסבל אתה יכול כאילו... לא, אני לא אומר את זה. אז עשיתם דוגמה, כאילו אתה, איך אתה עושה את ה... אני רואה ש... בוא נדבר דוגמה. אני רוצה... לא, אני רוצה להסביר את החוקיות, רק את הדוגמה. בוא נדבר על עצלנות נגיד, בסדר? בוא ניקח תכונה של עצלנות, עצלנות זה טוב או רע. אתה יכול להגיד שיש בזה יתרונות, אתה יכול להגיד שיש בזה חסרונות. עכשיו, וזה לא טוב, זה לא מה שאני מתכוון. כי להגיד שיש בזה יתרונות וחסרונות, זה לא להפוך את הדבר. זה להגיד, אתה עדיין מקובע על הסיסטמה, אתה אומר, יש לי מוחלטות של יתרונות וחסרונות, ועכשיו אני אמצא בו את היתרונות ואת החסרונות, ובהיפוך של היתרונות וחסרונות. אז זה לא נכון. אם אתה מסתכל על התכלית של הדבר, מה, נגיד, מה רב בעצלנות? נגיד שאתה לא משיג את המטרות שלך, לדוגמה. כן, או שכבר השגת אותם, יש לעצלן. אבל אם אתה תבדוק מה ההיפוך של עצלנות, חריצות. עכשיו, אבל אם בן אדם יהיה חרוץ עד הסוף, מה הוא יעשה? יפסיק להתאמץ. נכון? זאת אומרת שלכאורה עצלנות יותר קרובה ללא להתאמץ. נכון? וחריצות היא משיגה את התכלית ההפוכה של עצמה. להיות חרוץ, ובעצם לעשות את ההפוך של מה שאתה רוצה. ולהיות עצלן זה נקרא להיות חרוץ? כן, כן, אני מסביר לך את זה, ואחר כך אתה צריך להבין את זה לכל הדברים בעולם. פעם, חרוץ, בסוף הוא? אני מסביר לך. בן אדם שיהיה חרוץ עד הסוף, מה יקרה? הוא יפסיק לו, הוא יהיה הכי עצלן, נכון? כי להשיג את כל המטרות, יהיה הכי עצלן. זאת אומרת שבסוף אתה צריך לא לעשות שום דבר. זאת אומרת שכשאתה חרוץ, אתה בעצם עושה דבר הפוך ממה שאתה רוצה להשיג בסוף. למה אתה חרוץ? כי אתה רוצה לסיים, לנוח. אז למה אתה חרוץ? אז תנוח. לא, כי אתה רוצה להספיק עוד ועוד ועוד. בשביל ש... ומה יקרה שתספיק עוד? שתוכל לנוח. לא, בלי לנוח. רק להספיק עוד. סתם לעבוד. לא סתם, להשיג את המטרות, ליהנות עוד ועוד. למה אתה לא בא? תתרכז. כשבן אדם חרוץ, האם הוא מניח שיש סוף לתהליך או לא? אם הוא מניח שאין איזה סוף, אז אין שום משמעות. למה? אז בשביל מה להתאמץ? הרי בכל מקרה מחר יהיה חסר לי. ולהשיג, כאילו, עוד, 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 עוד. אתה נהנה מזה שאתה מקבל את המנוחה. את המנוחה מהרצון. מנוחה מהרצון. לא, שהשגתי את הענאה. אם היית יודע שלא משנה מה יקרה לך, אתה מחר תרצה בדיוק את אותו דבר. היית מתאמץ להשיג את זה? אם היית יודע שאחרי שתאכל, אתה תהיה רעב בדיוק אותו דבר, היית אוכל? את אותו דבר, לא. בדיוק אותו דבר. אז לא, עכשיו, כשאתה אומר שאני אהיה טיפה פחות רעב, אתה בעצם מתכוון לומר שיש בסוף את האין רעב. כי זה ביחס לאין רעב. נכון? כן. יפה. מה שאני בעצם מנסה לומר, שבוא נגיד ניקח לנושא של עצלנות וזה. אם היית מבין שכשאתה מתעצל, או כשאתה חרוץ, אתה בעצם עושה את אותו דבר, עושה את אותו דבר. לא שיש יתרונות בזה וחסרונות בזה, אתה עושה את אותו דבר. כי אם אני עצלן, אני כבר משיג את התכלית של הלנוח. ואם אני מתאמץ, אז אני גם מתקרב לתכלית של הלנוח. בסוף אני רוצה לנוח. לא אכפת לי, עכשיו, להיות עצלן, זה אומר להתאמץ חלקית. ולהיות חרוץ, זה גם אומר להתאמץ חלקית, כי אתה אף פעם לא חרוץ מספיק, ואתה אף פעם לא עצלן מספיק. ובסוף המטרה זה בכלל לנוח. אתה מבין? עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, אני אסביר את זה עוד פעם. בן אדם שופט את העולם. למה המטרה לנוח? אז מה המטרה? המטרה להתאמץ מתוך מנוחה, בסדר? מה? למה? ואם המטרה זה לא לנוח... ליהנות, לדוגמה. אתה יכול להסביר את זה לפי זה שהמטרה היא ליהנות? לא, דיברנו בנושא של תכליתיות. תקשיבו, לא משנה עכשיו על הנושא. בואו נחזור לרול, לכלל. הנושא אומר כזה דבר.